כאן, יא עכברוש, תגיע. איפה אתה? איפה אני? סוגר בשיזפון איפה אני. אבי תכיר, חן ארוסתי. סוף סוף פוגשים אתכם. אהלן. חשבתי כבר לא תגיעו. אחי, נכנסתי עכשיו לאימון, אתה לא מבין. במקום לבקש חמשוש. כן, חן, במקום לבקש חמשוש. המגד טוחן לי את החיים. אתה מבין? הוא מאשים את המגד ואני טוחנת שמירות בחברת חשמל. אני עושה גם פעילות מבצעית לידיעתך. אופיר, אתה גנן. זה תפקיד זמני. אתה כבר 8 מחזורים בתפקיד זמני. את רוצה לעשות סצנה? את רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? אופיר, למה לריב? אתם עייפים מהשמירות, אתם מתנחלים. בואו תראו את האולם, אוקיי? אוקיי. אתם רוצים הפרדה מותק? סליחה? מחיצה מותק, כזה גובה. אתה לא רציני איתי. מה זה? אופיר, נשמה טהורה, תרגע. מותר? בטח זה מותר. עשית לי התקף לב עכשיו. תגיד מה, אתה נורמלי שאני אשים לך מחיצה לא כשרה? סבבה. הנה, כמו שרצית. ומה עם הנעליים? הגנתי לך כפרה. וואי, תודה אחי. הנה, סנדלי שורש. למה הבאת את זה? ביקשת? זה סוד! אוי ואבוי, זה פתיחה. היא לא אמורה לדעת! אופיר, כפרה, אני מתנצל, חשבתי היא יודעת. מה יודעת? כבר שבוע אני אומר לך שהיא רוצה בנסטון. מצטער, בוא בתום נלך, לב, דפוק בתום לב, לגמרי. אופיר. את בסדר? את בסדר, חן? בסדר, היא בסדר. את בסדר, מאמי? אני לא יכולה עם הריח. אה? הריח. וגם המחיצה לא רציתי. היא גבוהה מדי. לא מוריד את המחיצה, אין סיכוי. אגב, אין פתק תעיף החלפה. את הסנדלים כבר! העפתי. אני הולכת, לא נשארת כאן. תגידי, מה, את רצינית? מצטער. עוד לא סיימנו לבדוק את האולם. אתה בא או לא? לא, אני לא בא. את רוצה לעשות סצנה? את רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? הלכתי, ביי. חן! יא אללה! אז אני מבין שאתם לא סוגרים לא. פה. אולי בכל זאת? עזוב, זה לא רק בגללך. היא כבר סגורה על אולם אחר. אל תתחתן, אבי. לא, איזה. מי תרצה אותי? כן. נשים לך קצת פרגית, אחי. שים לי קצת בפיתה.